يا ابو انا اخذت الطبوخ بقول زي له عنيت له. فلان اليوم مش بيحبوتي يفوت خير من اليوم טראומה. דוקטור כתף. تعرف ביציאה אחוש שרמו אותה. انا مثلا كل زي بغلال شنا عربي ما حق يبولا شو يبوك بر بقيش من ارتبت 4 ساعات لما لو ما قاع. איזה רופא? מה אתה מקבל על זה כסף? על מה? על זה. על היד? מה פתאום? הוא חייב את הביטוח, את מאוחדת, על זה שבאת לביקור. אני לא מקבל כסף. אתה לא משלם. زي ابو مطمس عبيد شي الخايم. ישראלי. زي ابو مطمس انا عبيد شي الخايم قاعدتي وشلاقتي اليك. حايم حندوتش لخيوط انا ابو مصمص قاعدتي اخذت طبوخ اخذت الطبوخ اللي اخذت الضبير فوق. ابو مصمص انا هيك الساعات الخايمه قاعدتي مسخوره اليخا. انا هرت زي لمي انه انا كسف ايفو انت צריך להביא לך סחורה והכסף, אני בוא מחכה. אני חושב נפלת, לאן אתה רוצה להגיע? אבו מוסמוס, עובד של חיים. חיים הירקות, חנות של החיות. עובד שם, איפה החנות של הפלאפל, זה לא זה? רגע, אז אני, איך הגע למרס הזה, הגעתי עכשיו, אני בוא. פה כמה יקחו לך? 1,000 שקל? פה כמה יקחו לך? שם סאונד, ג'קוזי, יש שם ספא. רגע, אני מדבר עכשיו עם המעביד שלו. עכשיו, ככה.